בואו נראה לכם עוד משהו חדש שעשיתי. מוצא חדש, זה תפילין, נכון? בתי תפילין, אתם מכירים, אני לא רוצה להתעסק בתפילין, קשר מדי, לא. אבל זה מה שאנחנו מכירים, הפלסטיק הרגיל. עכשיו בואו נראה מה עשינו. בבקשה, הנה זוג בית תפילין, כסף טהור, הכל עבודת יד. have a look. תסתכלו פה הפסים האלה, עבודה, השם, הכל עבודת יד, כתיפה בפנים, פתח נסגר, תענוג, יפה, נקי. זה דוגמה אחת, אוקיי? יש דוגמה דומה, אמנם אותו מבנה, אבל קצת אחרת. פה אנחנו נראה לכם את זה, זה הזוג השני. פה זה במקום הפסים, יש פה כמו אבני הכותל ירושלים, גם כן כתיפה בפנים, כל אקסלנט, משהו מבריק, נקי, יפה, עבודת יד עם פיניש הכי מושלם בעולם. להדר במצווה, מה יותר ממצווה של כל בוקר תפילין עם בתי תפילין כאלה מהודרים. כדאי לכם.